זה שמינית השפד, תביני, באולפנת נווה דקלים יש שמינית של החיים. כל הלילה אין נרות ובבוקר ישנות, כן בסמיתה אין שורצות כל החיים. נוכל אזי, למה את שם בלעדיי? זה כבר קצת יותר מדי. כל היום בסיירות, תחליטו כבר, רק לומדות לבגרויות, מתי נגמר? שמינית עושות פה אווירה, באולפנה וההכתרה תהיה פצצה, תהיה פצצה. שמינית תשפ"ד, שמינית תשפ"ד, שמינית תשפ"ד, שמינית תשפ"ד, שמינית תשפ"ד, הערצה. סיגי ממני ביקשה ינקות, אבל אין לי כוח, מה לעשות? לשמינית ערכתי כדי לאכול, אבל גם שם נגמר מה לזלול. פתאום חדר אוכל בא בחשבון, כששימית ראתה אותי מהחלון, אוי אלוקים איזה כישלון. באות עם רכבים, אין חנייה, בחזרות נר ישנים, אין שעות שינה. שמינית עושות פה אווירה, באולפנה הכתרה תשפ"ד, זין אדר, הכתרה תשפ"ד, זין אדר, הכתרה תשפ"ד, שמינית תשפ"ד, הכתרה תשפ"ד, שמינית תשפ"ד. הרבנית המקסימה, היא כריזמטית, יפה וחכמה. מי זאת? המורה רונית לילה שירה, גם המדריכה הילה, הצוות הכי טוב במדינה. באות להכתרה הרבנית לבוא איתם ולהשתחוות כולם, כי היא פשוט מלכת עולם. כן, תהיה פצצה, שמינית תשפ"ד, זין אדר.